כאשר ניגש לפתור בעיות באמצעות חוקי ניוטון, נשתמש בשיטת ששת השלבים. שלב ראשון, נסרטט סרטוט. באמצעות הסרטוט נוכל לקבל תחושה איך הגוף נע, מהי הדינמיקה של המערכת. שלב שני, נסרטט כיוון חיובי. הכיוון החיובי הוא מאוד חשוב היות ואנחנו עובדים עם כוחות שהם וקטורים. שלב שלישי, נסרטט את כל הכוחות שפועלים על כל גוף וגוף בנפרד. שלב רביעי, נסתכל האם קיימים כוחות שלא משפיעים על הדינמיקה. לדוגמה, אם הגוף נע על גבי משטח אופקי ויש כוח N וכוח MG, הכוח N ו-MG מבטלים אחד את השני, הם בעלי אותו גודל ולא משפיעים על כיוון ההתקדמות, נוכל לבטל אותם. שלב חמישי, נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל מסה ומסה. נפתור את המערכת. נמצא את התאוצה ואת הכוחות הפנימיים שפועלים. שלב שישי, נחשוב. האם התוצאה שיצאה לנו היא הגיונית או לא? הדרך הטובה ביותר לבדוק את התוצאה היא על ידי שימוש במקרה קצה. מקרה קצה, כלומר מקרים שבהם הבעיה היא מוגזמת ויש לנו תחושה מה אמור לקרות כאן, ייתן לנו את התחושה אם הפתרון שהשגנו באמצעות כל הפרוצדורה הוא פתרון הגיוני או לא. נתחיל מדוגמה. על גבי משטח מונחים שתי מסות, M1 ו-M2. על המסה M1 פועל כוח F חיצוני. נקודה חשובה. התאוצה של שתי המסות היא תהיה תאוצה זהה. היות והמסה M2 לא יכולה להיות יותר מהירה מהמסה M1, כי אין לה שום סיבה לברוח, שום דבר לא מושך אותה שמאלה, בעצם מה שדוחף אותה שמאלה זה המסה M1. והמסה M2 גם לא יכולה להיות יותר איטית מהמסה M1, כי אם היא תהיה יותר איטית, היא בעצם תיכנס לתוך המסה M1. מה שמחייב שהתאוצה של M2 חייבת להיות זהה לתאוצה של M1, ואם אנחנו מסתכלים על כל המערכת ביחד, לפי חוק שני של ניוטון, התאוצה היא F חלקי M1 ועוד M2. אם נרצה לדעת יותר פרטים, כלומר נרצה לדוגמה לדעת מהו הכוח ש-M2 מפעיל על M1 ו-M1 מפעיל על M2, נסתכל על כל מסה ומסה בנפרד. שלב ראשון, ציור נסרטט את M1 ו-M2. שלב שני, כיוון חיובי. נסמן כיוון חיובי שמאלה. שלב שלישי, כוחות. M1G. M2G. הגופים נמצאים על גבי משטח, יש לנו כוח נורמלי, N1 ו-N2. F פועל על M1 בלבד. נשים לב, הוא לא נוגע ב-M2 ולכן הוא לא פועל על M2. על M2 יפעל כוח מגע מעין כוח נורמלי ש-M1 מפעיל, אנחנו נקרא לו F1, ובאותה מידה, M2 ילחץ את M1 ימינה, מפעיל עליו כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו לפי חוק שלישי של ניוטון, שהגודל שלו הוא F1. עכשיו נוכל למחוק שלב רביעי, נמחק את הכוחות שבעצם לא משפיעים על הדינמיקה. הגוף מתקדם אך ורק בציר האופקי. זה אומר ש-N1 ו-M1G מבטלים אחת השניות והגוף נמצא במנוחה בציר ה-Y בציר האנכי, כך שהכוחות האלה הם כוחות שהסכום שלהם הוא 0. ונוכל לבטל אותם. נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל מסה ומסה בנפרד. זהו השלב החמישי. M1A שווה ל-F פחות F1. M2A שווה ל-F1. נשים לב שאם אנחנו מחברים את שתי המשוואות, אנחנו מקבלים M1 ועוד M2 כפול A שווה ל-F. כלומר, התאוצה, כמו שציפינו כאשר הסתכלנו על כל המערכת ביחד, שווה ל-F לחלק ל-M1 ועוד M2. אבל אם אנחנו מסתכלים על כל גוף וגוף בנפרד, אנחנו יכולים גם לקבל מידע נוסף. אנחנו יכולים לקבל גם מידע על F1, הכוח הפנימי בין M1 ל-M2. F1 הוא שווה ל-M2 כפול A. תוך המשוואה השנייה. F1
שווה ל-M2 כפול התאוצה שמצאנו. שווה ל-M2 כפול F לחלק ל-M1 ועוד M2. נבחן את התוצאה. נוכל לבחון אותה באמצעות מקרה קצה. מקרה קצה ראשון ופשוט, כאשר M1 שווה ל-M2. אם M1 שווה ל-M2 שווה פשוט לאיזשהו גודל M, יהיה לנו כאן M כפול F לחלק ל-M ועוד M, כלומר לחלק ל-2M. נקבל ש-F1, הכוח הפנימי, הוא פשוט F חלקי 2. כלומר, הכוח החיצוני הוא F, והוא מופעל על המסה M1, שהיא מצידה מפעילה על המסה השנייה F חלקי 2. הכוח השקול על כל מסה ומסה יהיה בעצם F חלקי 2, על מנת לגרום להם לנוע בתאוצה שהיא תאוצה זהה. אם לעומת זאת, M2 הוא 0, אנחנו לא נצטרך להשקיע שום כוח על מנת לגרור אותו. אנחנו רואים מיד שאם M2 שווה ל-0, F1 שווה ל-0. עכשיו נסתכל על מקרה קיצון. אם M2 קטן קטן מ-M1, כלומר M1 באופן משמעותי גדול מ-M2. זה אומר שהכוח F שרוצה להעניק תאוצה A לכל המערכת צריך בעיקר לעבוד על המסה M1, על המסה הגדולה. אנחנו נקבל ש-F1 הוא שווה ל-M1 ועוד M2 בעצם שווה ל-M1, כי M1 יותר גדול מ-M2. קיבלתי M2 לחלק ל... קיבלתי M2 לחלק ל-M1 כפול F. והדבר הזה הוא בערך 0. כלומר, קיבלתי כוח מאוד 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 קטן על מנת לגרור את M2. מאוד דומה למקרה ש-M2 שווה ל-0. התוצאה ההפוכה תהיה במצב שבו M2 גדול גדול מ-M1. במצב כזה, המסה M2 היא המסה הגדולה, היא המסה הדומיננטית, וזה אומר שעל מנת להעניק תאוצה A, הכוח F בעיקר יצטרך לעבוד על המסה M2. כלומר, הוא יצטרך להשפיע בעיקר על המסה M2. אנחנו נצפה שכל הכוח F יפעל על המסה M2. נסתכל למה שווה F1 במקרה הזה. אז אם M2 גדול מ-M1, M1 ועוד M2 זה בעצם M2, M2 לחלק ל-M2 זה 1, קיבלנו ש-F1 שווה ל-F. כלומר, כל הכוח F החיצוני הוא בעצם הופך להיות כוח המגע ביניהם. זה הכוח ש-M1 דוחף את M2 על מנת להעניק לו תאוצה זהה. ראינו שבאמצעות ארבעת מקרי הקצה, יכולנו לבחון את התוצאה ולראות עד כמה התוצאה הגיונית. נסכם את ששת השלבים. שלב ראשון, ציור. שלב שני, בחירת כיוון חיובי. שלב שלישי, סרטוט כוחות. שלב רביעי, מחיקת כוחות שהם לא חשובים לדינמיקה. שלב חמישי, פתרון באמצעות חוק שני של ניוטון. שלב שישי, מחשבה. לא פחות חשוב מאף אחד מהשלבים הקודמים.